שלום תלמידים, אז עכשיו אנחנו עברנו סדרה של הצלילים, אוקיי? בהתחלה למדנו קמץ, חיריק, ועכשיו הגענו לצליל שנקרא שורוק, אוקיי? השיעור הזה מיועד לתלמידי כיתה ג', אני מאוד אשמח אם תלמידי כיתה ג' יקשיבו לשיעור וילמדו, אוקיי? כי אנחנו הפסדנו חומר, נכון? ואז אנחנו מנסים להשלים טיפה מהחומר שהפסדנו. בסדר? אז לי קוראים סנדרה, אני מורה מגיעה מאזור הדרום, ואנחנו כרגע בכיתה ג' מתעסקים בקריאה. אוקיי? אז חלק גדול מהשיעורים שלנו הם בעצם התעסקו בקריאה. אז מאוד חשוב שגם אתם תתרגלו יחד איתי. אוקיי? אז בואו נתחיל. אז מה נעשה היום? אוקיי? חשוב מאוד להסביר מה אנחנו נעשה היום. אז נלמד את הצליל שורוק. אוקיי? עד עכשיו זה רק נשמע צליל, זה נשמע רק מילה, אנחנו לא מכירים מה זה, לא יודעים מה זה, אוקיי? אז אנחנו נלמד את הדבר הזה, אוקיי? אז יש לי זה כמו וו, נכון? זה וו, ויש נקודה ליד, אוקיי? קוראים לזה שורוק, אוקיי? נקרא משפטים קצרים מנוקדים בצליל שורוק. אנחנו בעצם גם ניקח את המשפטים, אנחנו ניקח מילים, משפטים, ונוסיף את הדבר הזה, אוקיי? שנקרא שורוק. אז احنا اليوم نتعلم بدرسنا الصوت شروق اوكي شو شو اوكي نتعلم هذا بالدرس اليوم احنا بدنا نقرا قطع صغيره وكمان كلمات فاحنا اليوم راح نتعلم الدرس شروق مع قطع وكلمات اوكي وبهمشيخ نحن قام نترجل احنا كمان راح ايش نعمل احنا راح نرجع ونسوي ترجولين راح نقرا راح نكتب אוקיי? אז בואו נמשיך. עכשיו, מה אנחנו צריכים להכין היום בעצם לשיעור שלנו? איש אנחנו לזה נחדר היום? אז אנחנו ممكن נחדר ثلاث אשياء اللي هم אחד, יש לנו את המחברת שלנו, מחברת העברית שלנו, או אפשר גם נייר, אוקיי? דף, דפתר או ורקה. ممكن نستعمل القلم, אוקיי? אנחנו נשתמש גם באיפרון, אוקיי? אז חשוב מאוד להביא איפרון וגם צבעים. אוקיי? אפשר גם, אנחנו תוך כדי, אפשר לצייר את ה... אפשר לצבוע את המילים, אוקיי? שאנחנו לומדים אותם. אוקיי? או את המשפטים. אז אני רוצה שכל אחד כרגע ילך, יכין את הדברים, אוקיי? ותחזרו אליי לשיעור. אוקיי? אז אני מחכה לכם. מצוין. אז חלק גדול מהתלמידים כבר הכינו את הדברים, הם מוכנים, ועכשיו אנחנו מוכנים לשיעור. אז יש לנו מחברת, איפורון וצבעים. אז בואו נתחיל. אז עכשיו, אם אני מסתכלת, כאן יש לי את התמונה של השורוק. בעצם אמרנו, זה נראה כמו אחד וכדור ליד, נכון? זה נראה ככה. עכשיו, אם אני לוקחת את האותיות שלי, אוקיי? אז... זה נפל. אז יש לי למשל את האותיות, יש לי את האות הראשונה שזה בעצם ג'. אוקיי? אז בוא ניקח ג', בוא נדביק את ג'. עכשיו אני משלבת ג' ושורוק ביחד, אוקיי? תנועת השורוק. אז יש לי ג', אוקיי? ויש לי הנה ו' והנקודה כאן. בסדר? אז זה בעצם גו, אוקיי? גו. תשמעו איך זה נשמע. اسمع خلينا نسمع كيف بيطلع الصوت اخ اذا نسمع بعصم كيف بنسمعه شو او جو جو اوكي بس اخشاب بون يكح עוד יש לנו למשל את יש לנו את הרש اوكي بون يكح את הרש اخشاب سيמו לב רש ام انا موصفه و ونقطه اوكي ده الشروق اخشاب ام الشروق ده نسمع רו, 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 אוקיי? אז יש לנו גו, רו, אוקיי? עכשיו, בואו ניקח עוד, אוקיי? בואו נתרגל, אני רוצה פשוט שכל אחד יתרגל יחד איתי, כדי שנתחזק בזה, אוקיי?
עכשיו שימו לב, יש לי את האות א', נכון? אז או, או, איך זה נשמע? או, נכון? ואני לוקחת את האות ח', אוקיי? ח', איך? אז יש לי חו, חו. אז יש לי או וחו. אוקיי? חשוב מאוד שגם אתם תתרגלו יחד איתי ותקראו את זה. ככה אנחנו יותר מתחזקים בזה ולומדים את זה יותר טוב. אוקיי? עכשיו, יש אפשרות שכל אחד עכשיו במחברת שלו, למשל, לייצייר. בוא נצייר את זה. אוקיי? אנחנו מציירים. קטע שורוק. עושים נקודה כאן. וכותבים את המילה שורוק. אוקיי? אפשר לצבוע את זה בצבעים. אוקיי? ואפשר גם לכתוב את האותיות. למשל, למדנו את או. למדנו הו. נכון? למדנו חו. נכון? אז אפשר כל הזמן, אפשר כל הזמן פשוט לחזור ולכתוב את זה. אז אני רוצה שכל אחד עכשיו במחברת שלו יכתוב את זה. ممكن هلا احنا كل واحد فينا يفتح الدفتر يرسم صورة الشروق. اوكي؟ نرسمها منلونها وممكن نكتب تحتها احرف اللي فيها شروق. اوكي؟ زي او هو حو. اوكي؟ אז כל הכבוד, בואו נמשיך הלאה. עכשיו שימו לב, שו, שו, שו. הגיע מר שורוק. שו, שו, שו. אז שימו לב, זה כמו הוא, הוא, שו, שו, שו. הגיע מר שורוק. כואבת לו הבטן, או, או, או. אוקיי? אז כל הזמן אנחנו שומעים, כמו באנגלית, נכון? זה כמו, נשמע כמו או. נכון? או, או, או. שו, שו, שו. יש לנו את ה... או, ובערבית זה או, נכון? שו, שו, שו. הגיע מר שורוק, שו. בסדר? אז בואו נמשיך. עכשיו שימו לב, יש לי כאן תרגיל. אני רוצה מכל אחד לרשום את התרגיל הזה במחברת, אוקיי? יש אפשרות גם לצבוע או לצייר את, את החתול ואת הגזר. בואו נראה מה הוא אומר. מה בעצם הבקשה של התרגיל? הקיפו במעגל את התמונה שיש בה את האות, את הצליל טו, אוקיי? טו. אז בוא נראה. יש לנו טף ווו פה עם השורוק, בסדר? אז יש לנו טו, טו. התמונה הראשונה שיש לי כאן היא מה? קטה. איך אנחנו אומרים את זה בעברית? אז יש לנו חתול, חתול. שימו לב לשם. חתול. טול, אוקיי? והתמונה השנייה יש לנו גזר, ג'זר, ג'זר. אז גזר וחתול, אוקיי? אני רוצה עכשיו שכל אחד בדקה שיש לנו אפשר לצייר פשוט את החתול או אפשר לכתוב את המילה חתול, אוקיי? אז בוא נתחיל. יפה. אז תלמידים יקרים, בוא נראה. אז מה הייתה הבקשה שלנו? זה בעצם להקיף בעיגול את התמונה שיש בה את הצליל טו. אוקיי? אז בוא נראה. מי ענה נכון? יפה. הנה, יש חלק ששלחו לנו תשובות. הם הקיפו את החתול. אוקיי? ח, בוא נראה. אוקיי? אז יש לנו ח, טו, חתול. אוקיי? שימו לב שיש לנו טו, אוקיי? טו, שורוק, טו. יש לנו את הצליל טו. אנחנו שומעים טו, אוקיי? אז בואו נמשיך. עכשיו למשימה הבאה שלנו.
עכשיו אנחנו מקיפים בעיגול את התמונה שיש בה את הצליל שו. אוקיי? שימו לב. עכשיו יש לנו שו. שו. אוקיי? אז שו, בוא נראה. את התמונה הראשונה יש לנו ילד. אוקיי? אנחנו כבר לא שומעים את השין בכלל. יש לנו ליצן. אוקיי? ויש לנו ינשוף. אוקיי? ינשוף. בסדר? אז אני רוצה עכשיו, אני אתן לכם זמן, כל אחד אפשר גם לצייר, אפשר לצייר אותם או לרשום את המילה, אוקיי? מומכן אנחנו נרשום לסואר, או אנו נוקטוב אל כלימת, אוקיי? בדפתר. ונפתש על הכלמה לפיה סוט שו. אז בבקשה, בוא נתחיל. כל הכבוד תלמידים. אז חלק גדול שלחו לנו, עכשיו בואו נעשה חזרה, יש לנו תמונה של ילד, ליצן וינשוף. אז בואו נראה מה התשובה. יפה, הנה, התשובה היא ינשוף, שו, אוקיי? אז בואו נחזור טיפה על הדברים. אז אמרנו ששו, אוקיי? שו, בואו ניקח עוד אות למשל, הוא, בסדר? הוא, תזכרו. ויש לנו למשל גימל, גו, אוקיי? ויש לנו למשל רש, בוא ניקח את הרש, אז רו, אוקיי? אז שו, הו, גו, רו, אוקיי? אני חוזרת ומדגישה שורוק, נכון? ין, שוף, שוף. אז בואו נמשיך. עכשיו שימו לב, עכשיו יש לכם מילים, אוקיי? חשוב מאוד שנבין את המילים, משמעות של כל מילה ומילה, לפני שאנחנו כותבים אותה ולומדים אותה. מוהם ג'דן אינו איחנה נערף אל כלימת, למה איחנה ניג' נתעלם כלימת ג'דידה, מוהם ג'דן נערף מעני אל כלימת, אוקיי? אז יש לי את המילה הראשונה, יל קוט, אוקיי? שימו לב, קו, יש לנו קו, בסדר? קו, יל קוט. מה זה ילקוט? אנחנו הולכים לבית הספר עם ילקוט על הגב, נכון? שזה חקיבה. ה-טול, אוקיי? טול. ה-טול, אוקיי? ינשוף. אז יש לנו שוב את הינשוף, נכון? ינשוף. מה זה ינשוף בערבית? בומה. ינשוף. ויש לנו תמנון, אוקיי? נו. נון. אוקיי? תמנון, אחטבוט. ויש לנו תות, אוקיי? כשאני שוכחת למשל את, את הקול של השורוק, אז אני תמיד זוכרת את התות, אוקיי? תו, תו, אוקיי? אז שימו לב, קו, תו, שו, נו, תו, אוקיי? בואו נחזור על המילים, ילקוט, חתול, ינשוף, תמנון, תות. עכשיו, מה אני מבקשת? אני רוצה שכל אחד ירשום את המילים במחברת, אוקיי? אנחנו רושמים את המילה ואנחנו מציירים את המילה, אוקיי? זאת אומרת, אני כותבת ילקוט ואני מציירת את התמונה של הילקוט, חקיבה. אז בבקשה.
יפה. אז כל הכבוד תלמידים, חלק גדול שלח לנו את התשובות שלהם וראינו את המחברות שלהם, אוקיי? אז בואו נתחיל עם המילה הראשונה, בואו נעשה קצת חזרה על זה. אז המילה הראשונה יש לנו ילקוט, אוקיי? אז ילקוט, שימו לב, קו. יש לנו את התנועה קו, אוקיי? עכשיו קו, ילקוט, מה פירוש המילה ילקוט? חקיבה, אוקיי? אנחנו כתבנו ילקוט, אז קו, אני מדגישה את הקו, חקיבה. עכשיו, יש לנו את המילה הבאה שזה חתול. חתול. שימו לב, חתול. אוקיי? אני מדגישה חתול. מה פירוש המילה חתול? קטה. אוקיי? חתול. מילה הבאה זה ינשוף. אוקיי? שו. יש לנו את שו. שו. קו. תו. שו. ינשוף. מי יכול להגיד לי מה פירוש המילה ינשוף? אוקיי? אז ינשוף, בומה. אוקיי? ינשוף. קו, תו, שו. עכשיו, תם, נון. אז יש לנו נו, נון. אוקיי? אז מה פירוש המילה? אכתבות. אוקיי? אז נו. אני חוזרת. קו, תו, שו, נו. אוקיי? ויש לנו את תו. תות, אוקיי? תות, זה בדיוק כמו ערבי, תות, תות, אוקיי? אז בואו נחזור. אז יש לנו ילקוט, חתול, ינשוף, תמנון, תות, אוקיי? אז מאוד חשוב לקרוא את זה ולדעת מה פירוש המילים. אז אמרנו ילקוט, חקיבה, חתול, קטה, ינשוף, בומה, תמנון, אכתבות, תות, תות, אוקיי? תות שאנחנו אוכלים בעצם, אוקיי? אז בואו נמשיך הלאה. עכשיו המשימה הבאה שלנו היא משימה מאוד חשובה, איך שאנחנו רגילים. אנחנו קוראים כל הזמן טקסטים, אוקיי? חשוב מאוד לקרוא. אז עכשיו אנחנו מדגישים, אמרנו את החלק של השורוק, כי למדנו עד עכשיו קמץ ופתח, למדנו גם חיריק, אוקיי? בואו נצייר אותם, גם שיהיו לנו. אז יש לנו את הקמץ שעשינו לפני, אוקיי? ויש לנו את הפתח, אוקיי? ויש לנו את החיריק. כאן אמרנו שזה נשמע כמו פתחה בערבית, אוקיי? וכאן כסרה, אוקיי? ולמעלה יש לנו את השורוק, אוק, או, או, זה נשמע כמו או בערבית, אוקיי? אז עכשיו שימו לב לטקסט הבא שלנו. אז יש לנו השפן, השפן אוכל. השפן אוכל סלק. השפן אוכל סלק אדום, אוקיי? שימו לב לדום, אוכל, או. השפן אוכל סלק אדום ומתוק. אוקיי? אפשר לסמן. למשל, בוא ניקח את המילה הראשונה. יש לנו או, חל. אוקיי? שימו לב, יש לנו פה נקודה. בסדר? אז או, יש לנו את האו. עכשיו, יש לנו למשל, מתוק. אוקיי? מתוק. אז מתוק, תו. תו. ויש לנו עוד מילה, מי יכול להגיד לי? אוקיי, ויש לנו את המילה אדום. אוקיי, אז עכשיו יש לנו את הדו. בסדר? עכשיו, אני רוצה מכל אחד שירשום את הפסקה הזאת, את הפירמידה במחברת שלו, אוקיי, ויקרא את זה, ויש אפשרות לשלוח לנו את הצילומים שלכם, איך אתם קוראים, אוקיי? אז בדיבין כל ואחד, يكتب النص الموجود عندنا هون بالدفتر ممكن نكتبه بالوان ممكن نزينه بنزين الحركات ونقرا قدام الاهالي وتبعتوا لنا القراءه بس بفكشا كل احد متخيل يقرا يكتب ويقرا وانا مخكاه لكم كان
מצוין. אז יש לנו, בוא נחזור על על הטקסט שלנו, אוקיי? כי חלק גדול באמת שלחו לנו את האזנות שלהם ושמענו אותם. אז יש לנו השפן, השפן אוכל. השפן אוכל סלק, השפן אוכל סלק אדום. השפן אוכל סלק אדום ומתוק. מצוין, כל הכבוד. אז בואו בשביל נחדד את הדברים, מה פירוש המילה שפן? שפן זה בעצם ארנב, אוקיי? ארנב שריר. אז בואו נמשיך. עכשיו יש לנו את הטקסט הבא. אז יש לנו הכלב של, אוקיי? הכלב של אורי, הכלב של אורי גדול, הכלב של אורי גדול ומפחיד, אוקיי? עכשיו, אני רוצה שכל אחד יקרא את הטקסט עוד פעם, אוקיי? ויכתוב את זה במחברת שלו, אפשר גם בצבעים, ممكن احنا نكتب النص هذا بالدفتر ونكتبه ونحاول انه نقرا النص بالدفتر ممكن انتوا تبعتوا النص لعنا عشان احنا نسمع كمان مره اوكي אז كل الاشياء اللي احنا بنعملها بالصف الثالث هي قراءه אז مؤد خشوب لا تجيش تقريئه بس بفكشه بون نتخيل מצוין. אז חלק גדול מהתלמידים שלחו לנו את הקריאה שלהם. עכשיו שימו לב, יש נקודה מאוד חשובה וחשוב מאוד להדגיש את זה. אוקיי? אז אמרנו שיש לנו את השורוק, שזה בעצם בצד, אוקיי? זה נשמע שו-או, אוקיי? ופי ענה לחולם להו בקון לפו. אוקיי? אז פי ענה היק. בסדר? ובקון לפו. אוקיי? למה קון לפו, בקון נשמע אקטר זה חרף ה-או באנגליזי. אז הכלב של אורי, אוקיי? הכלב של אורי גדול, אוקיי? דו. הכלב של אורי גדול ומפחיד. הוא מפחיד, אוקיי?
אז מאוד חשוב להדגיש את הקריאה שלנו, ומאוד חשוב לתרגל את זה כל הזמן בבית. אוקיי? עכשיו, בואו נמשיך הלאה. עכשיו שימו לב, למדנו היום כמה דברים, אוקיי? אז למדנו בעצם את הצליל של השורוק, אוקיי? אם אני לוקחת למשל את האות היי, אוקיי? אז יש לנו הו, אוקיי? ואם אני שמה את זה פה, אז יש לנו הו, אוקיי? אז יש לנו הו והו, אוקיי? שימו לב לאיך שזה נשמע. אז יש לנו הו והו. אז כאן יש לנו את ה-או, או בלערבי, ופענה או בלאנגליזי. בסדר? או, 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 או. אוקיי? בואו ניקח עוד פעם. אוקיי? יש לנו למשל את החטא. אוקיי? אז הו והו. בסדר? אז חשוב מאוד כל הזמן שניקח את האותיות, אוקיי? וכל הזמן נתרגל את הקריאה שלהם. אז בהתחלה למדנו את הקמץ ואת הפתח, חיריק, ועכשיו את השורוק. והוספנו גם את החולם, אוקיי? ובהמשך מה שעשינו היום, בעצם קראנו טקסטים, אנחנו לקחנו טקסטים, ולמדנו לקרוא אותם, אוקיי? וכתבנו אותם במחברת. אז מי שכתב אותם במחברת ותרגל את הקריאה שלהם, חשוב מאוד גם בחופש לחזור ולקרוא את זה. ולקרוא שוב ושוב, אוקיי? אז תודה רבה לכם, תודה שהשתתפתם בשיעור, אני מאוד שמחה, אני מאוד מאוד מקווה שלמדתם ממני, ובהצלחה וחופשה נעימה.